היא רואה עוד לפני שמישהי מדברת, כי לפעמים עין של לביאה יודעת לקרוא לב. סליחה שהייתי שקטה לאחרונה, מרגישה שהכל קצת סוגר עליי. לפעמים קריאה לעזרה לא נשמעת, אבל מישהי שמה לב. לביאות יודעות לקרוא בין השורות. היא רואה עוד לפני שמישהי מדברת, כי לפעמים עין של לביאה יודעת לקרוא לב. לביאות הוא פתרון טכנולוגי אנושי ששם לב כשמישהי במצוקה, גם אם היא בעצמה עוד לא יודעת. המערכת מזהה סימנים עדינים בשיח בקבוצות וואטסאפ ופייסבוק, ומתריעה בשקט ללביאה המקומית שעברה הכשרה. היא יודעת לגשת, ברכות, באנושיות, בדיוק שצריך. אין צורך להוריד אפליקציה. בואי להיות הלביאה של הקהילה שלך. קהילות הנשים כבר קיימות בכל מקום בעולם. אנחנו רק מוסיפים להן שכבת הגנה חכמה. כמו בטבע, הלביאות תמיד שומרות על הלהקה. 59% מהנשים שחוות אלימות לא פונות לעזרה. השאלה היא כמה מהן נוכל להציל אם רק נקשיב בין המילים. לביאות, הקול השקט של הקהילה. הלביאות, שקטות, נוכחות, מצילות.